אני שומע אותך ואתה מה זה מדבר אלי ליבי, אבל כל המצב הזה מדבר אליי כבר 4 חודשים. אני 4 חודשים יושב בבית, אני בן אדם שמרותק לכיסא גלגלי, ואני מקבל את הגזרה הזאת ואני אומר תודה רבה לך אבא. אנחנו צריכים לפשפש במעשים שלנו, אבל כשאתה שומע, אתה מדבר על מה באמת עצוב, כשאתה שומע ששוטר מאבד את הפרופורציות שלו על אישה כזאת מבוגרת ומתנהג אליה בכזאת בורות, והפכנו להיות צייד להריות בטרף לזהיתים. ממש. ואף אחד, אף אחד מהמגזר שלנו, לצערי, מהמגזר שלנו, לא קם ולא זועק בתוך בית הנבחרים וצועק, איפה אתם? אנחנו כרגע נעבוד על זה חזק, רבי ניסים, יחד עם עוד מישהו שאנחנו נבקש ממנו, דניאל, שנסה כמה שיותר. אנחנו רוצים לשמוע את קולם, אנחנו באמת רוצים לשמוע את קולם, אפילו את בוסו, תעלה לי את בוסו, את משה אבוטבול, אחד מהם, אני רוצה אחד מהם שיעלה. הם יודעים לעלות לפני הבחירות, הם יודעים... מה קורה? אני איש שס, כן? אני ראש מטה פה באזור שלי, אני נותנת את כל כולי. אני פעיל מאוד גדול של תנועת שס. איפה אתם? מה זה? חשכו עיניכם לראות את מה שעובר פה? ילדה צריכה לעמוד בסיטואציה כזאת מול שוטרים ולחיות בכזאת של פחד וחרדות? למה? איפה אנחנו נמצאים? איפה אנחנו נמצאים? אנחנו איבדנו את האנושות? אנחנו סבלנו מהאנושות. חנוכה ופורים, אם לא היינו עושים מעשה, לא היינו מגיעים לתוצאה. אתה איתי? כן, בטח. אני פשוט שומע אותך, ואני פשוט רוצה רק להקשיב לך, כי אתה אומר את הדברים שהמון די, רוצים מקפיק, לשמוע אותם. אני אומר באמת, אפילו כמו שאני, ואיך שאני, על כיסא גלגלים, אני קורא לעם ישראל, קומו ותעשו מעשה. אם לא נעשה אנחנו מעשה, אנחנו לא יכולים ליטול את עצמנו על אלה שמתחמקים ויושבים על כיסאות ומחממים את הכיסאות בשביל המשכורת ובשביל הכיס הנפוח, על חשבון אלה שסובלים היום. אם אנחנו לא נעשה מעשה, כן, הם לא יעשו בשבילנו. אנחנו צריכים לקום ולעשות את המעשה. די, זה מספיק, זה כבר הגיע ל... עד למים הגיעו עד נפש. לראות כאלה דברים, מה? מי נתן להם את הרישות? מתי פעם שוטר יחד, גם אם הוא היה תופס עבריין על חם, תופס אותו על חם, הוא היה בא בשיקול דעת איך להביא אותו ולהעמיד אותו עם החוק. אבל להתנהג בצורה כזאת, זה מישהו שנתן להם רישות. איפה ראש הממשלה? מה, הוא נותן את הרישות הזאת? פתאום לפעול בצורה הזאת? בית המחוקק נתן רישות שהתנהגו לאזרחים שנתנו את הקול שלהם לאלה שנבחרים בבית המחוקק? וזה התוצאה? מה, אנחנו הגענו למצב של אנטישמיות? יותר נכון, איפה החברי כנסת החרדים? האנטישמיות היא אצלנו, בתוך הבית. אני יכול להוסיף כמה מילים? בבקשה. אני אומר אולי דבר מאוד פשוט, יש פה מישהו בביתר שבטח ודאי שמו עליו, הוא עסקן מוכר פה, והוא לקח על עצמו עזרה גדולה, גם את מסעית השמחה שהייתה, קוראים לו חון הדייק. אתמול הוא אמר דבר מאוד פשוט, הוא אמר, חבר'ה, אני חבר שלכם, אבל הכל טוב ויפה, אם אתם לא בולדוזרים, אתם לא יודעים להוזיז, לזרוק שולחנות וכיסאות, אל תהיו בכנסת, אז מה? מי? מלכיאלי, בוסו, חבר'ה, אתם לא יודעים להילחם, זה לא המקום שלכם, שימו מפתחות, הכנסת זה לא מקום, תדעו, נכשלתם, אין לכם אומץ, אתם לא מפתחים. נכון, נכון. תחדלו, תחררו, יש מפתחים חזקים, ממלא אנרגיות שידעו להילחם. כל אחד שמפחד שלא יסלחו עליו מחר, אז אל תהיה בכנסת עם כל הכבוד, אתה נציג ציבור או מה? בשביל מה אתה מגיע? אתה באת לשרת את הציבור ולא באת לעשות את הפרטיות האישית שלך. יש פה מחויבות ציבורית.
באמת, זה כמו שאתה אומר פה, אף אחד לא מגיע, לא לעיר, לא מדבר, לא דואג, לא דאגו לכלום. אף אחד לא ניסה לעשות, לא שמענו את הקול שלהם, אפילו בהצבעה שהייתה על הסקר. טוב, חברים, אתם בטח שומעים אותנו, אנחנו רוצים לצרף אתנו את חבר הכנסת יעקב מרגי, שלום לך. שלום לכל המאזינים. הרב מרגי, אנחנו בתחילת התוכנית עסקנו על כל מה שמתרחש בציבור החרדי. אתה רואה את האישה החרדית המבוגרת שנעצרת ונגררת ברחוב? בוא תקשיב, בוא אני אגיד לך, אנחנו, גם השרים שלנו, גם חבר הכנסת שלנו, זועקים, כעוסים, משתוללים, מבטיחים לנו הבטחות, וכנראה זה לא מחלחל למטה. אני עכשיו, שנייה, לא דקה, שנייה לפני שהרמתי לך, לא עניתי לך טלפון, כתבתי למזכיר הסיעה, שיבדוק התכנות עם יו"ר המפלגה, כי אני רוצה להגיש הצעה לסדר להקמת ועדת חקירה פרלמנטרית להתנהגות המשטרה כלפי הציבור החרדי והאכיפה בררנאי. אני מקווה לקבל אישור, ושנשות הכנסת תאשר את זה. גם אם היא לא תאשר את זה, אני אגיש את זה, כי שאשרו לי להגיש את זה לנושא של הסיעה. אני רוצה להעמיד את זה למבחן. פעם אחת הוא תמיד, זה נראה גרוע, זה מקומם, זה פוגע באמון, זה מייצר אנרכיה. מרגי, יש לנו פה אחד המאזינים שאני רוצה לצרף אותו לשיחה. שלום לך, מאזין, אתה איתנו. כן, אדון מרגי, זה אליהו בן מויאל ממגדל העמק, אנחנו חברים מאוד. שלום לך, כן. מה שלומך? למה, גם לך הרביצו, בן מויאל? מה? גם לך הרביצו? אני רוצה להגיד לך ששלשום אני יוצא, לא הרביצו לי, זה לא היה רחוק להגיע להרביצו. אם היו מרביצים לך, במצב שלך, אני הייתי נוסע למגדל העמק, ותופף את השוטר הזה ומעמיד אותו במקום. אתה מבין? מה זה מעמיד אותו במקום? עוצר לי ניידת, עוצרת לי ניידת, כן, ואתה בלי מסכה, מה זה לא, אני הנה, מסכה היא עליי, אני רק רואה שאתה תתחת לעם, אני חולה לב וחולה לב. וקשה לי לעמוד איתה הרבה זמן. אני לא עם קהל, לא כלום. איפה שיש התקהלות, אני שם את המסכה, מבל מלא. והוא יצא ותפס אותי מאחורה מהכיסא, אמרתי לו, תשמע, אני לא רוצה להתייחס לך, המשכתי לנשא, והוא תופס אותי מאחורה, עוד קצת היה הופך אותי מהכיסא, אבל אני לא רציתי, אני התעקשתי, המשכתי, ואז הוא ראה שהוא לא הולך לו איתי, ואז הוא נכנס לאוטו ואני המשכתי. זה לא הדרך, אדון מרגי. אנחנו נותן שירות לציבור, כן, ולא הציבור נותן לנו את השירות, הציבור בחר בבית המחוקק, לכל אחד הוא נתן את שלו. האם אנחנו לזה נתנו את ההצבעה שלנו להגיע להיררכיה כזאת? מה אנחנו? בתוך המדינה שלנו אנחנו יוצרים אנטישמיות? אני לא רוצה להשיג מה כזאת, אבל אני יכול לומר לך שזה מזעזע, מקומם, מכעיס. לא צריך מילים, אני עוד שומר על כבוד בשידור, מכעיס. אני בהתכתבות עם השר לביטחון פנים. אנחנו צערי הרב לא מצליחים לקבל תשובות בשטח. מילים יפות אנחנו מקבלים, תשובות בשטח לא. השבוע אנחנו נעבור למעשים. השבוע אני אבקש הקמת ועדת חקירה פרלמנטרית בסוגיה הזו. אני מקווה שיושב ראש... אדון מרגי, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. ואני קורא עכשיו על גלי היתר. האם אנחנו, חנוכה עשו מעשה ופורים עשו מעשה? אני קורא לכל הציבור לקום ולעשות מעשה, ואני בתוכם לקום ולעשות מעשה. אנחנו לא מדברים במעשה אלימות כמובן, כן? לא, ודאי שלא. ודאי שלא. בוא נשמע את חבר הכנסת מרגי, בבקשה. אנחנו בתקופה, עם כל הכעס והמרמור שיש לנו, ותחושת העלבון והביזיון, אנחנו בתקופה קשה מאוד. אתגר קשה מאוד לחברה הישראלית, ועשו לנו אנחנו, ובמיוחד במצוקה, מי שסובל, הציבור שסובל הכי הרבה מהקורונה, זה הציבור החרדי בגלל המאפיינים שלו, וצערי הרב, דווקא כלפיו מפנים את החיצים המורליים ואת האלימות הקשה. אסור לנו לספק להם תירוצים. אני חושב שצריך להירגע, לתת לנו בכלים שלנו לעשות את זה. נכון, זה נראה כאילו לא נעשה כלום, כי בשטח לא משתנה דברים, אבל אני אומר לך... חבר הכנסת יעקב... גם אריה דרעי. גם השרים שלנו, גם אנחנו בכנסת, כל חברי הכנסת, אין אחד שלא התבטא בנושא הזה. אנחנו השבוע נעבור לקווים מעשיים. השבוע אני אומר... זה מה ש... בדיוק על זה אני גם רוצה לשאול, כאילו, עד שתקום ועדת חקירה והכל וזה, לקחת את שר לביטחון פנים...
בוא נגיד לך. ולהתחיל לשנות מדיניות. אין ספק שאם אתה חושב שאני מצפה שרק אחרי שתקום ועדת חקירה יירגעו, קודם כל, עצם הדיון על הקמת הוועדה יכניס את המשטרה להתנהלות אחרת. אבל גם אם הם יירגעו היום וירגעו מחר, אנחנו אסור לנו לוותר ולשתוק ונדרוס את הבדיקה לעומק, מה הביא אותם להתנהלות אני לא רוצה להשתמש במילה אנטישמית, אבל הגזענית הזו הייתי אומר. כן, אנחנו נקווה בעזרת השם שהשוטר הקטן שיורד למטה לשטח יפעיל שיקול דעת, וכשיראה אישה מבוגרת או ילדה בת 10-12... אני לא מפיל את זה על השוטר הקטן. אני מפיל את זה על המפקד שלו. והמפקד שלו על המפקד של המפקד שלו. עד המפכ"ל ועד השר לביטחון פנים. חבר הכנסת יעקב מרגי, קודם כל אנחנו רוצים להגיד לך, באמת, זה לא מובן מאליו שאתה בשיא הקאוס של הציבור החרדי, אתה כאן ועונה ועולה לשידור ואומר את מה שיש לך לומר, קודם כל זה... אנחנו עסוקים בזה, נכון שזה לא נראה, אין תוצאות ונקרן בשטח, ואנחנו עסוקים בזה, אני בתוך זה. חבר הכנסת מרגי, אם אפשר אולי לצרף רק מאזינה אחרונה, רק לצרף, בבקשה מאזינה, מי נמצא איתנו? מאזין או מאזינה? הלו? כן, שלום. שלום עליכם, הנה אני מדבר רק, תזכיר לי את השם. עם חבר הכנסת יעקב מרגי. שלום עליכם, מדבר משה מירושלים, אחד האזרחים במדינת ישראל. אחד המאזינים של ערוץ 2000 כבר קרוב ל-25 שנה, עוד מתקופת המפרץ. ויש מין הרגשה באוויר של התעממות כזאת, כאילו השוטר הוא זה לא הגורם, אבל עדיין. אם הוא הגיע למצב שהוא איבד את הזהות שלו האנושית, שהוא מתנהג איך שהוא מתנהג, זאת אומרת שדחפו לו במוח הרבה דברים, בדירוגים מאוד גבוהים, שהם הגיעו למצב שהם איבדו את האנושיות שלהם. נכון. כי הם כבר לא מתנהגים כמו בני אדם. לכן אני אמרתי. היות. לא, גם אם הם ירגעו היום, הנושא הזה חייב להיחקר ולהיבדק עד תום, ולהבין... לבדוק ולהבין איך הגיעו למצב הזה. עכשיו, סליחה שאני קוטע אותך, חבל, אבל ממש חבל, שמשתמשים בשם של מרן, בדגל התורה וכולי, לקנות את האהדה של הציבור. יש פה עניין של הציבור. השרים אמורים לשרת את הציבור. וזה לא משנה, בוא נשים, בוא נשים נקודה. אם זה עולם התורה, זה לא משנה. בוא נשים נקודה וניתן לחבר הכנסת יעקב מרגי להגיב, בבקשה. אני מבין את הכעס שאני נמצא בו, כי אני נמצא באותו כעס. להפך, יותר ממך. כי אני לכאורה המחוקק, שליח הציבור, ואני כמעט, לא רוצה לומר חסר אונים, כי אני לא מרים את זה. אבל תחושה של חוסר אונים, כי אתה מדבר כועס. אבל יש תחושה פה שאין. רגע, תן לי. אתה רוצה להשמיע, אין לי בעיה. תשמיע. שחרר לך, אתה רוצה לשמוע בשמחה. בבקשה. אנחנו עסוקים בזה. כל חברי הכנסת שלנו התבטאו בנושא הזה. נפגשו עם שר לביטחון פנים, השרים שלנו. קיבלנו הבטחות, קיבלנו הרגעות. לצערי הרב זה לא מחלחל בשטח. אני אומר לך שאנחנו השבוע עוברים פסים מעשיים. אנחנו נעבור פסים מעשיים. אני, לפני השידור הזה, כבר דרשתי מהסיעה שלי לאשר לי, להגיש... בקשה להקמת ועדת חקירה פרלמנטרית. אני מאמין שברגע שזה יצא החוצה, המשטרה תבין שהיא כבר הגזימה ועברה כל גבול, ואנחנו לא הולכים לשתוק לה על זה. גם אם היא תירגע בעוד שעה, אנחנו נמשיך לחקור את זה ולהביא את האשמים לדין, ואנחנו נצבע להביא את האשמים לדין, וכל הסרטים האלה והסרטונים שאתה רואה, כולם יישמרו בארכיון מיוחד, כדי שנוכיח ונזמין ציבור שסבל מזה להעיד בוועדה הזו, כדי שיותר לא יוכלו מצוקה. חבר הכנסת יעקב מרגי, אני לא רוצה לגזול מזמנך. תודה רבה. אנחנו יודעים שאתם עושים המון. הציבור איתכם בכל צעד וצעד. רק פשוט הציבור רוצה קצת יותר נוכחות ויותר מעשים. אני מבין, לגיטימי זה על פי כל דין. אז בעזרת השם, תודה רבה לך חבר הכנסת יעקב מרגי שהיית איתנו, יחד עם המאזינים.